אווה צ'אבצ'יץ' לבית צוקר. הייתה מהנדסת טכנולוגיה, מדען, חבר פעיל בקהילה היהודית בצ'קה טופולה. היא נולדה ב-23 ביוני ב-1923 ונפטרה ב-16 בנובמבר ב-2020. אווה צ'אבצ'יץ' התגוררה בבצ'קה טופולה עד גיל 5, ולאחר מכן עברה עם הוריה לסומבור, ושם סיימה בית ספר יסודי ותיכון. היא סיימה את לימודיה בשנת 1941, וכתלמידת תיכון הצטרפה לארגון הנוער הציוני תכלת לבן. אווה צ'אבצ'יץ' התקבלה כחברה בסקוי בשנת 1942. היא אספה תרומות עזרה אדומה, תרגמה עלונים מגרמנית לסרבית, וביצעה עבודת שליחים. בנובמבר של אותה שנה היא נעצרה כפעילה של המפלגה הקומוניסטית של יוגוסלביה. החקירה נגדה התנהלה בסומבור ובנובי סאד. היא נידונה ל6 שנות מאסר. במאי בשנת 1943 אווה צ'אבצ'יץ' הועברה לכלא הנשים מריאנסטר בהונגריה. ביוני בשנת 1944 היא נלקחה לכלא בבודפשט, ומשם היא נשלחה לקומרנו. היא הגיעה לדכאו בנובמבר בשנת 1944, ובסוף חודש זה היא הועברה למחנה הריכוז ברגן-בלזן. היא ברחה לחופש באפריל בשנת 1945. לאחר שחזרה ליוגוסלביה, אווה צ'אבצ'יץ' הימים הראשונים עברה במרכז הקבלה בזאגרב. לאחר מכן היא נסעה לסומבור. היא הגיעה לבלגרד בדצמבר בשנת 1945. היא סיימה לימודיה בפקולטה לטכנולוגיה בבלגרד. באותה פקולטה היא גם קיבלה את הדוקטורט שלה בשנת 1965. הנושא של דוקטורט שלה היה אפשרות השימוש הטמפרטורה הנמוכה של זיקוק הליפין בהפרדה של איזוטופים יציבים. כמהנדסת טכנולוגיה היא קיבלה עבודה בתעשיית הצבא והלכה דוגה בבלגרד. אווה צ'אבצ'יץ' עבדה במכון בוריס קידריץ' למדעי הגרעין בווינצ'ה מסוף שנת 1952 עד 1966. שם היא עסקה בעיקר בניתוח אורניום וניתוח מים כבדים לקור בווינצ'ה. היא פרסמה כמה מאמרים מדעיים בנושאים האלה. היא עבדה בתעשייה הכימית של פנצ'בו משנת 1966 עד שנת 1973. באותה תקופה נוצרו 2 פטנטים. הליך לסינתזה של מלמין על ידי פירוק טרמי של קרבומיד בלחץ אטמוספרי, והליך לסינתזה של מלמין על ידי פירוק טרמי של קרבמיד בלחץ אטמוספרי עם שימוש בזרז. היא הייתה מזכירת המועצה הרפובליקנית שאסירים פוליטיים לשעבר, עצירים ומגורשים, וחברה במועצת המנהלים הפדרלית של סובנור. בשנים 1998 עד 2000 עמדה בראש קבוצת העבודה לסיוע לניצולי השואה. אווה צ'אבצ'יץ' השתתפה בחגיגת 50 שנה לשחרור ברגן-בלזן כנציגה היחידה של סרביה בשנת 1995, ובינואר שנת 2005 ביקרה במרכז
ההנצחה של אושוויץ יחד עם המשלחת הסרבית. זה היה האירוע לרגל יום השנה ה-60 לשחרור. אווה צ'אבצ'יץ' קיבלה מסדר העם בדרגה השלישית ומדליית לאומץ. היא גם בעלת הלוח הכסף היפ. עם קבוצת מחברים פרסמה את הפרויקטים מחקר תהליך להתחדשות מים כבדים ומערכת לסיכום מים כבדים וחקירת השפעת תנאי התהליך על הפעילויות היציבות, הטרמיות והמכנית של זרזים משתמשים לייצור אמוניה.